אתם לא רואים אותי, נכון? טוב, תשמעו, אני כנראה הגזמתי. אוכל רחוב, מה זה אוכל רחוב בישראל? שווארמה, חומוס, קבאבים, שקדים, פיתות, כל הדברים האלה. את הפרצוף הזה אתם מכירים כבר, אני מניח, לא את בינו. דוקטור שקשוקה, הזמנתי ממנו. ישקה, שיש הרבה מקומות בתל אביב שהם מגיעים אליהם. חומוס יוסף והפלאפלים שלו. בקיצור, הזמנתי כל מה שאפשר, ואנחנו נבדוק בדקדקנות וניתן ציון בהתאם, כי אנחנו מתייחסים לאוכל רחוב כאילו אנחנו במסעדת מישלן. הפיתה של ישקה, שקדים וכבד עוף. כאן יש לנו את השווארמה שלהם, גם כן בפיתה, מסתתרת כאן. תראו איזה יופי. בינו, גם כן, הביאנו שווארמה ופיתה. חמוצים, רב ירושלמי, תכף נפתח את זה. קובה ויוסף, פלאפלים. והחומוס שלהם, יחד עם הפיתות. מעבר לכל השווארמות, החומוס, הפלאפל, שהתקשרתי לבינו להזמין את האוכל רחוב, הם התחילו להכין המבורגר, והוא אמר לי שהוא שלח לי איפשהו לחמנייה, וזה ממש הכן לבד את ההמבורגר, ואנחנו נכין ונבדוק. מה זה פה? וואו. קצת תפוחי אדמה. בשביל להרגיע את הרעב לפני הבדיקה הגדולה. כל זה אנחנו מוסיפים על הקציצה. וחצי מטוגן, פלפלים, עגבניות, בצל. נבדוק שני דברים, את ההמבורגר של בינו, וכמובן את השווארמה, שהגיעה לי כבר מוכנה בתוך פיטה. יש לנו גם מגש קטן של חלקי פנים, זה נחשבת המנה של שאול לברון. שמעו, שאול לברון, הבן אדם שבעיניי ייסד את העולם הקולינרי הישראלי, הוא זה שגם הכיר לי את בינו גבס, הוא הדוקטור שקשוקה בשמו, והדבר שהוא הכי אהב לאכול שם, הוא תמיד היה אומר לי, זה את החלקי פנים בתוך פיטה עם חומוס וטחינה, המעורב ירושלמי. תראו, ברמה העקרונית, אם אני אתן עכשיו ניתוח מעמיק על השווארמה, על מקורותיה, שזה כמובן טורקיה והאזור, על הפטנטים של להכניס את שומן הכבש פנימה, לא מעניין, מה שמעניין פה זה הטעם, וכמובן כל התבלינים שמוכנסים פנימה. אצל דוקטור שקשוקה ובבינו, השווארמה מאוד מזכירה את השווארמה הטורקית, היא חמה עוד, תחשיבו, זה הגיע ממרכז תל אביב עד אליי, היא חמה ועסיסית. עכשיו אני הולך לתת פה ביס גדול, אתם לא חייבים להסתכל, אני אלעס קצת ונגיד מה אני חושב. ממש לא חייבים להסתכל. יש פה ממש קונצרט שמיני בפה. גם חריף, גם תבלינים עזים, טחינה. תכף נגיע לישקה, גם הם נחשבים טובים. אבל לפני זה אני רוצה לטעום את ההמבורגר של הדוקטור, כי זה דבר חדש, לא היה להם את זה קודם. נתח מתקתק, מתקתק. אולי בגלל החצים מלמעלה. וואו, אני מטפטק פה לכל הכיוונים, תשמעו. אוכל רחוב או לא אוכל רחוב? גם ההמבורגר מתאים וטעים, אבל אצל בינו, בלי ספק בכלל, מעורב ירושלמי, בתוך פיטה שלו, עם חומוס שלו וטחינה שלו, חלום, והשווארמה היא פשוט מנצחת. רגע, קובה לא טעם.
והגענו לישקה, אוכל רחוב גם כן, משודרג, נכון, עם המון סניפים באזור תל אביב. גם כאן אנחנו הולכים לבדוק את הפיתת שקדים שלהם. אוי, ואת השווארמה. בואו נתחיל עם השווארמה אחרי שאכלנו את השווארמה של דינו. כדאי שנראה מה קורה פה. וואו, הפיתות מתפוצצות. תראו איזה עובי, אלוהים ישמור. אני כבר מעניק ציון גבוה, דבר ראשון על הפיתה, רכות נפלאה כזאת, הרבה זמן לא טעמתי, וואו. שקדים וכבדי עוף, זאת גם כן אחת הפיתות שלהם של ישקה. שקדים, מנה נהדרת בעיניי, אבל אני אישית מעדיף לאכול אותה על צלחת. לקבל אותה הישר מן הפלנצ'ה ולא בתוך פיתה, אבל כן, אנחנו בודקים אוכל רחוב. יש פה גם צ'יפסים. האמת, קצת מיותר לי, הצ'יפס פה, קצת הסתפח לו, וקצת הפך להיות כזה משי. עדיף במשלוח את הצ'יפסים או תפוחי אדמה, לשים בצד. אוי, אני מפרק פה את הכל, כי אני מנסה להגיע לשקדים, הגעתי לשקד אחד. או, טעים. הפיתה הזאת פחות מדברת אליי. א', הצ'יפסים כאמור ספחו את כל הנוזלים והפכו להיות פחות טעימים, נורא מלוח, והמון כבד, פחות שקדים, הייתי מעדיף הפוך. אבל אתם יודעים, לא אוהבי הז'אנר, זה בסדר גמור. מה נעשה? יש לה גם מוכרים חומוסים הביתה ותחינה. המקום הבא שלי, דרך אגב, נפנה לו מקום, זה יוסף, שגם יש לו הרבה סניפים. סליחה, אני ממש מתנצל על מה שקורה פה. גם שוקל הרבה. רגע, אמרנו שנבדוק את ישקה, שגם מהם הזמנתי חומוס. טוב, אין ברירה. אנחנו נצטרך לעשות הפרדת מזלגות. תקשיבו, אין חוקים בחומוס. מישהו יכול לאהוב את החומוס הזה, ומישהו יכול לאהוב את החומוס ההוא. שוב פעם, אני מדבר על חומוסים של כמובן לא תעשייתיים, ולא כאלה שאתם יודעים, מכינים במפעל. אוכל מזין, טעים, נפלא, בכלל מצרי במקור, כן? עם הפול. הם בכלל אוכלים את זה לארוחת בוקר, אנחנו טוחנים את זה כל היום. אוי, רגע. עוד דבר שיש ליוסף זה הפלאפלים שלו. כמה הפתעתי אתכם, אה? הפלצן, המסעדות משלן, המבקר, נהנה מאוכל רחוב. כן, רבותיי, נהנה מאוד מאוכל רחוב. אני חושב שהגיע הזמן לציון, לא? טוב, עוד ביס קטן. טוב, עכשיו אני אגלה לכם סוד. לאורך השבועיים האחרונים, עוד כשהייתי בבידוד, עכשיו אני כבר לא בבידוד, למרות שאני מרגיש כמו בבידוד, בדקתי הרבה מקומות. בסוף צמצמתי, והגעתי לשלישייה הזאת, שעליה אני יכול להרגיש בלב שלם, שעל חלק מהדברים אני יכול להמליץ, כי זה חלק ממה שהחלטתי בתקופת הקורונה, אני לא הורס מקומות. אז על שלושת המקומות האלה שמאוד נהניתי, ברוב הדברים, תבינו שהיו מקומות שפחות נהניתי, כמו שקרה לי גם בסושי, זה קרה לי גם בפיצות, ואני שוקל את המשך צעדה. אני מניח שאחרי שנצא מהמצב הזה, אם המקומות האלה עוד ישרדו, אני אפרסם את הביקורות האלה. עכשיו בואו נדבר על מה שהיה לנו. הבינו ברגר, ככה הוא קורא לו דרך אגב, הבינו ברגר עולה רק 40 שקלים, שזה מחיר באמת מאוד זול. היה לי קצת מתקתק בגלל הרוטב, אבל עדיין מנה מסביעה. השווארמה שלו, אתם רואים, נוזל לי ריר פנים. 98 שקלים הייתה נהדרת, וגם המעורב שאפשר לדחוף לתוך הכל, 45 שקלים. זה המצב אצלו. ישקה, הזמנו שתי פיתות ממולאות,
השווארמה 39 שקלים, אתם מבינים שהמחירים פחות או יותר די דומים בכל מקום, שקל פה, שקל שם. השקדי עגל דווקא יקרים יותר, 65 שקלים, ואותם כאמור פחות אהבתי בגלל הצ'יפס שהפך להיות רך ורסי קצת את המנה. החומוס 15 שקלים ל-250 גרם. ויוסף, שמאוד אהבתי את החומוס שלו, הדבר הזה הקומפלט עולה רק 35 שקלים. מוסיפים עוד 8 שקלים, מקבלים את הפלאפלים שלו, שאני גם אוהב. כמובן, צריך תוסיפו על כל המחירים שאמרתי, משלוח וטיפ לשליח כמובן. טוב, ניתן לכל אחד ציון בנפרד? נו, אני מצחיק את עצמי. אני נותן ציון לשווארמות ולפלאפל ולחומוס. איפה הימים שהייתי סועד במסעדות פריז ונותן לשפים של שלושה כוכבי משלן את מדד גלבוע? אבל אין מה לעשות, אנחנו תקועים פה בלבנט ובסוג של בידוד מתמשך, כי 100 מטר מסביב אין פה כלום, רק חול וחול. לכן אני אתן לכולם ציון גבוה. תחשבו לבד, אמרתי את ההערות שלי. 7.5-8 ממוצע לכולם. תודה רבה, שלום, ותנו לי עוד ביס קטן מיוסף.